שלום, אני מורן, וזאת מלי, ואנחנו לומדות בקורס לשינניות בפקולטה לרפואת שיניים. אנחנו רוצות להכיר לכם את סביבת הלימודים שלנו, אז בואו אחרינו. יש פה מבחן. בואו אחריי. זהו חדר הפנטום, בו אנחנו לומדות בשנה הראשונה על הבובות, איך לשבת נכון, על הכלים, איך להחזיק אותם, איך לעבוד איתם, ואיך לגשת בצורה נכונה למטופל שלנו. זו הקליניקה שלנו, בה אנחנו רוכשים את ההכשרה המעשית. זו סביבת העבודה הטבעית של השיננית. פה אנחנו רוכשות את הפרקטיקה לעבודה הנכונה. בשנה השנייה אנחנו מקבלות 30 מטופלים, מדריכות אותם להיגיינת פה נכונה, שימוש באביזרים, צחצוח נכון, ניקוי שיניים והדרכה לבריאות פה טובה. שלום, באתם להירשם?